בואו ניקח כמה נשימות עמוקות ורקות. אתם מוזמנים לשבת בנוחות. אפשר לקחת כמה רגעים לבדוק שהגוף נינוח. בתנוחה שתוכלו להיות בה בנוחות וגם בערנות. למצוא את הקו העדין הדק שבין הרפיה לערות. ישיבה זקופה ללא מתח. ואנחנו בעצם עוצרים את כל העשייה שלנו על מנת שנוכל פשוט להיות. על מנת שנוכל להתבונן פנימה. שנוכל לראות מה קורה איתנו עכשיו. אפשר להתייחס לזה כאל זמן האיכות שלנו עם עצמנו. כמה פעמים ביום אנחנו שואלים את אחרים, מה שלומך ומה שלומך? בואו נפנה את השאלה הזאת כלפי פנים, כלפי עצמנו. מה שלומי עכשיו? מה קורה בגוף? במחשבות? הגוף יושב, נושם, והתודעה ערה לכל מה שקורה כרגע. לכל מה שאנחנו קולטים דרך החושים שלנו. תחושות גוף, מחשבות, רגשות. אנחנו רק שמים לב. אפשר לשים לב, אולי יש אזורים בגוף שאנחנו מחזיקים. ואפשר לשחרר את השרירים באותו מקום, להרפות, לשמוט. ובואו נאסוף את תשומת הלב לתנועות הנשימה בגוף. מה קורה לגוף כשהוא מתמלא באוויר? מה קורה לגוף כשהוא מתרוקן? אנחנו רק מלווים עם תשומת הלב שלנו את תנועות הנשימה. לא צריך לעשות שום דבר עם הנשימה, לא צריך לנשום בצורה מסוימת. אולי אנחנו מזהים שיש לנו כוונה פנימית לנשום בצורה מסוימת.
אם יש כזאת כוונה פנימית, אפשר לבדוק אם אנחנו יכולים להניח לכוונה ולמקם את תשומת הלב בנשימה כפי שהיא מתרחשת בכל רגע ורגע. אפשר לשים לב לקצב של הנשימה, אפשר לשים לב אם היא קצרה או ארוכה, אם היא משתנה או קבועה. לבדוק אם אנחנו יכולים להביא סקרנות לנשימה. אם באות מחשבות ואנחנו נודדים, אנחנו אוספים מחדש את תשומת הלב בעדינות וללא שיפוט לתנועות הנשימה. אוויר נכנס, אוויר יוצא, ואנחנו בתשומת לב לנשימה. תשומת הלב ודאי תמדוד שוב ושוב למחשבות. אנחנו לא צריכים לעצור את המחשבות. אין צורך להיאבק בהן. זה פשוט מה שמחשבות יודעות לעשות. זה טבעי, זה רק ההרגל של התודעה שלנו. מחשבות, קולות. ואנחנו לומדים כל פעם מחדש לאסוף את תשומת הלב חזרה לנשימה. לא משנה כמה פעמים נדדנו, לא משנה כמה מחשבות יש לנו, לא משנה לכמה זמן נדדנו. כל פעם יש לנו את ההזדמנות לשים לב ולאסוף מחדש את תשומת הלב ברכות וללא שיפוטיות לתנועות הנשימה.
ברגע שאנחנו שמים לב שנדדנו, אנחנו כל פעם יכולים לבחור להניח למחשבה ובמקומה לבחור את תנועות הנשימה בגוף.